שלום, ערב טוב לכולם. אנחנו הולכות ללמוד היום על את הסוגיה על כוונה בקריאת שמע. הקדמה קטנה לסוגיה הזאת. סוגיית כוונה במצוות באופן כללי, הנושא הזה של כוונה במצוות הוא נושא גדול ורחב ש עיקר הסוגיה המרכזית שמתעסקת בנושא הזה, היא לא נמצאת במסכת ברכות, בסוגיה שאנחנו נלמד היום. אני כן, כשנחזור אחרי הסדר, אני כן אתן איזשהו רקע, אבל חשוב לדעת שאנחנו בכלל לא הולכים למצות היום את הנושא הזה של כוונה במצוות. יהיו לנו הרבה הנחות יסוד, שעל גביהם אנחנו נדבר על כוונה בקריאת שמע, שזה בעצם הנושא שעכשיו אנחנו, שבו נתמקד כרגע. אז אני משערת שחלקכן אולי נגעתם איכשהו מתישהו בנושא הזה, אבל גם אם לא, אז אל דאגה. מה שלא, לא, זה לא ממצא בכלל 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 את הנושא, זה פיפס קטן. אנחנו נוגעים בכוונה בקריאת שמע, ולא בכוונה במצוות באופן כללי. עוד הקדמה קטנה, בעצם חוץ מהסוגיה בגמרא, הבאתי בדף מקורות משניות שעוסקות בכוונה, בסדר? בכל מיני נושאים. אני כן רוצה שתשימו לב לדבר הזה, שאספתי את כל המשניות שעוסקות בכוונה, זה כל המשניות שעוסקות בכוונה, כלומר יש אולי עוד קצת משניות, אבל באותם נושאים שהבאתי, בסדר? זה כל הנושאים שבהם המשנה מתעסקת בכוונה. אז לפני שתתחילו ללמוד את הסוגיה, תנסו קצת לחשוב מה מחבר את כל המשניות האלה, אם יש להם איזשהו מכנה משותף, מה אתם חושבות על זה כאילו בשאר המצוות אין בכלל עיסוק בכוונה, בסדר? תנסו קצת לחשוב על המשניות האלה, לא יותר מדי, כי אין המון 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 זמן. זהו, ואז תעברו לסוגיה, נדבר על הסוגיה. בעיקר אנחנו נדבר על הסוגיה, שוב אמרתי, אנחנו לא נמצא את נושא הכוונה פה בפורום הזה. זהו, בהצלחה, אנחנו נחזור עוד 40 דקות. בסדר? יש סדר של 40 דקות.